חברת הכנסת איילת שקד, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. יושבת ראש סיעת הבית היהודי. את מעודכנת במה שקורה במשא ומתן? את יודעת מה גרם לג'ון קרי להאריך את השהות שלו כאן? בוודאי שלא, אני מעודכנת בדיוק כמוך. גם חברי הכנסת לומדים על התקדמות המשא ומתן מהתקשורת, אבל אני מניחה, הוא הרי אופטימי ונחוש מאוד, והוא חושב שהוא יצליח איפה שכולם נכשלו. אני מניחה שהוא רוצה לתת מה שנקרא עוד פוש. האופטימיות הזאת שלו מדאיגה אותך? לא. תראה, מדאיג אותי דבר אחר. קרי לוחץ על ישראל להגיע להסדר, וכל הבכירים הישראלים שמדברים איתו אומרים את זה. לא כי זה יביא שלום, כי אם אזרחי ישראל היו מקשיבים להסתה ברשות הפלסטינית ובעזה, היו מבינים שזה לא יקרה. ולא כי זה יביא ביטחון, כי איפה שאין התיישבות ושליטה אין ביטחון, ובטח לא כי זה שייך לפלסטינים, כי זה לא. אלא בגלל הבידוד והחרמות, ומה שנקרא כל מנגנון ה-BDS שטבעו סביבנו. ואני חושבת שמדינת ישראל וממשלת ישראל צריכה להתעשת מהר מאוד, ולהקים רשות ללחימה ב-BDS. כמו שיש רשות ללחימה בטרור, שתהיה רשות ללחימה ב-BDS. כל חרם בהתאבות, אם יודעים עליו מראש, אפשר לעצור אותו. ואם זה האיום האסטרטגי הגדול על מדינת ישראל, ואם בגלל זה קרי כל כך נחוש להגיע להסדר, כי לי אומרים שקרי הוא ידיד ישראל גדול, והוא דואג לישראל, והוא דואג מהבידוד הבינלאומי. אז אם זאת הבעיה, וגם ליבני אומרת כל הזמן שזאת הבעיה, למה מדינת ישראל לא משקיעה שקל בבעיה הזאת? איך יכול להיות ש55 מיליארד שקל הולכים לתקציב הביטחון, ושקל אחד לא הולך למלחמה בבעיה? אבל זה הפתרון. השרה ציפי לבני תגיד לך, את רוצה להילחם בחרמות נגד ישראל, תביא הסכם שלום, הסדר עם הפלסטינים. ממש לא. זה ממש להשלים בלי לתקוף ובלי להשיב אש לבעיה הכי גדולה שלנו. אני כיושב ראש ארגון ישראל שלי, ארגון קטן של אנשים שעובדים דרך האינטרנט, הצלחנו לעצור כל חרם בהתאבות. תאמין לי שאם מדינת ישראל היה איזה גוף שמתכלל את הבעיה הזאת, והיו יודעים על החרם שמתהווה בארגון הפרופסורים האמריקאים, בסך הכל כמה מאות פרופסורים שהצביעו באינטרנט, והיו דואגים לדבר איתם, החרם הזה היה נמנע. מה הגוף הזה אמור לעשות, חברת הכנסת שקד? שוב להילחם בזירה הזאת שנקראת הסברה? כלומר להגיד לציבור בקהילה הבינלאומית שמה שהם רואים משם הם פשוט רואים לא טוב? זה הרבה יותר מהסברה, זה צריך שיתוף פעולה של המוסד, גם של מודיעין, של משרד החוץ. היום משרד החוץ לכל שגרירות יש תקציב, עכשיו תקשיב טוב טוב, לכמה עשרות אלפי שקלים לפעילות באותה מדינה. זה נראה לך הגיוני? ברגע שיהיה ארגון שיתכלל גם מודיעין וגם הסברה וגם התקפה, אפשר יהיה לטפל בזה, אבל היום שום דבר. בעצם עם האיום האסטרטגי הכי גדול על מדינת ישראל, האיום שבגינו כולם מסכימים שצריך להיכנס למשא ומתן ואפילו להגיע לוויתורים מרחיקי לכת, אף אחד לא מטפל בו בצורה רצינית. אין שקל מתקציב המדינה שמוקצב לסיפור הזה. האגף הימני נדאג עכשיו שזה יקרה. האגף הימני בממשלה, כלומר אתם אומרים כל הזמן שאין בעיה עם המשא ומתן. כלומר, השיחות לא יובילו גם ככה לשום מקום, מי שרוצה לשגות באשליות הוא מוזמן. אבל בינתיים אנחנו רואים שקרי לפחות משדר אופטימיות ותהליך הזה נמשך, יש 4 פעימות של שחרור אסירים. מתי, אם בכלל יגיע הרגע שבו תגידו, זהו, אנחנו קמים ועוזבים את הקואליציה? תראה, כמו שאמרתי לך, יש המון נושאים חשובים במדינת ישראל, כמו לדוגמה להקים רשות כזאת, וכמו לטפל ביוקר הדיור וביוקר המחיה, שאנחנו לא נקריב אותם בשביל האשליות של קרי. עכשיו, הקווים האדומים נאמרים בין נפתלי בנט לראש הממשלה, אבל זה ברור שאם ממשלת ישראל תאמץ מתווה שמכיר בקווי 67, אנחנו לא נהיה בה. ממשלה שמסכימה לקווי 67 היא ממשלת התאבדות לאומית, ואנחנו לא נהיה חלק בה ונפעל להחליף אותה. אבל כל עוד זה לא קורה, וכל עוד קרי מנסה לשבת עם הצדדים ולדבר איתם, וזה רק דיבורים, אז אנחנו נהיה ונפעל ונעשה דברים משמעותיים לטובת מדינת ישראל. כלומר, ברגע שג'ון קרי מניח הסכם מסגרת שמקובל על ראש הממשלה, אתם בחוץ? אני אומרת שאם ממשלת ישראל תאמץ הסכם מסגרת שמסכים, שתומך בקווי 67, אנחנו לא נהיה חלק מהממשלה הזאת. חברת הכנסת איילת שקד, הבית היהודי, תודה רבה. תודה רבה.